לדיווינקה יש מה לומר לכם, לא סתם היא הגיעה לנש. על עצמה, אני באתי טבעית, רגע, לא, אני לא אוהב את המייק הזה, אני אקח את המייק פה. רגע, אני אעשה את ה... כן, אני לא שותה אלכוהול. אני גם לא עושה סמים, אני גם לא מעשנת סיגריות. רק מתבלט. כל אחת יש את החטאים הקטנים שלה, אז אני אוהבת את החטאים שלי אקסטרה לארג' שזה. אקסטרה על קאט. No, I actually like them cut, מאמי, אני לא צריכה את האקסטרה וילונות. אחר כך... לא, האופציה היחידה... הדבר היחיד שטוב באורלה זה אם את מכינה מזה מגפונים. למה? כי כשמגיע החורף את משפשפת וזה מגיע לי הסי-היי. די, אני באתי לכאן נעמד כי אני... אתם יודעים שאני מצחיקה כשאני רעה וכשאני ממש מצחיקה זו מה שאני כועסת. אז מעניין מה יקרה כשאני זועמת. אז כן, יש לנו עכשיו איזושהי התחלה של התארגנות סוף סוף חברתית, בוקר טוב תל אביב התעוררת, בעקבות ניסיונות, ולא נגמר, אבל כל מיני ליצמניות על הלופים וכו'. ואני מברכת על היוזמה קודם כל, חשב העובדה שגם היוזמה הזאת היא פחות או יותר פרצה כמה מפתיע מדרג קווינס. יש לנו ניסיון בזה, ב-69 בסטונוול שהתחלנו שם ללכת מכות עם שוטרים, וב-98 שהלכנו מכות עם שוטרים, ו-2018, חבר'ה, עוד לא הלכנו מכות עם שוטרים, מה נסגר? אוקיי, כאילו, תחשבו על זה, רמה רימינג, קמיליה קורטז ואספרנסה. לא אספרנסה, אלקטרה. אלקטרה, למה חשבתי על אספרנסה? כי... אותה מידת חוסר כישרון, אבל אין... אחת אקטיבית, אחת פסיבית, מה זה משנה? אחת מהן פשוט הייתה, הכירה את יואב ארד ואת איתי פינקס באופן מאוד אינטימי. זה היה בקטע של אתה בפנים? כן. אתה בפנים? כן. טוב, רציתי לדעת פשוט. די, אבל זה לא יפה ללכלך על ראשי הקהילה. או על אספרנסה. מאמי, גם כשהיא עשתה, היא עדיין לא עשתה, זה בסדר. רגע, מקודם עשו חיקוי של ג'סיקה, כזה צחיק את קורטז, אני אעשה עכשיו את החיקוי שלי של אספרנסה. זו הייתה בדיחה פרטית. נמשיך. עכשיו, אז אני באמת מברכת על הפעילות הזאת, כי סוף סוף התעוררנו, זה אפילו גרם לי להתעורר, וזה לא קרה בשנים האחרונות. ואז התחלתי לשמוע ולקרוא את הביקורות. לא ככה עושים מחאה, צריך לעשות אותה נכון. אתם יודעים, זה יעורר אנטגוניזם. אז תביאו את ההומואים האלה שאתם יודעים שלא רואים עליהם, כי זה נראה נורא טוב. את הנשיות, לא, זה, אתם יודעים, זה לא מצלם טוב. כי הרי תמיד מצלמים את זה במצעד, שהרי נורא פרובוקטיבי עם החוטיני עברות. ולא, לא, לא, לא לסביות הבוצ'ות, לא, יש את האלה שאתם יודעים, שנראות כזה כמו אילנה דיין, מאופרות. אז אותן תביאו, וטרנס... לא, לא טרנס... רק דנה, אנחנו מבקשות. גם סתיו סטרשקו, אפשר בסדר. ואני קוראת את זה, ואני מתחילה לראות אדום בעיניים. כי חבר'ה, אתם לא יכלתם להיראות כמו כולם, אם לא היה את כל האחרים שבעטו בקוש של האימא שלהם, כדי שיגידו, מותר גם להם להיות כאן. אז אני מתרגזת על אנשים שהם סטרייט אקטינג, ולא בגלל שהם אקטינג, כי אני בא מתיאטרון. ואז כאילו, התחילו להגיד, אבל למה הקמפיין הזה הוא לפונדקאות? הקמפיין הוא לא לפונדקאות. זה לא האישו. האישו הוא לא האם פונדקאות היא מוסרית או לא מוסרית, זה כל אחד ואחת. Each to their own. הפואנטה היא שאומרים, להם בסדר, לכם לא. גם אם זה היה חוק הטונה במים versus הטונה בשמן, והיו אומרים להם מותר, לכם לא. Same, no different. אז תעזבו את העניין שזה פונדקאות, because I don't give a fuck about פונדקאות. Never wanted to be a mother, never gonna be one. לא מלידה לפחות. אני עוד לא פגשתי את הבן אדם ששווה סטרץ' מרקס, אבל... ואז הקולות אחריכן הגיעו, שעוד יותר עצבנו אותי, אחרי האפגנית הראשונית. אבל למה כל כך הרבה נאומים?
ולמה לא עשיתם את זה ככה? ולמה לא יצאת מהבית כדי לבוא ולהגיד להם אני רוצה ככה? לא יודעת, אבל אני מהניסיון שלי בדרג לא אפשרתי לאף דרקווין אחרת לקחת כדור בדולח מצלים בבית ולהתחיל לנחש מה כל אחת חושבת. זה נשאר אצלי ושלי כרגע במוסך. אז אנחנו לא יכולים ואנחנו לא יכולות לדעת מה אתם חושבים ומה אתם רוצים אם לא תבואו ופאקינג תגידו את זה. אבל עכשיו בואו נעזוב רגע את הקהילה שלנו, כי אתם רואים, הכעס הוא כזה פנימי, אבל אנחנו שוכחים בפואנטה הכי גדולה פה שאנחנו כל כך עסוקים בלריב אחד עם השני. אנחנו כן קהילה, אנחנו לא קהילה. רגע, לסביות זה חלק? הטרנסיות זה קשור? הקווירים? מה הם בכלל? האמיניים? בעוד אנחנו מתעסקים בלריב, מי כן קהילה, מי לא קהילה, למה כן, למה לא, אי, אה, אה, או, או, ותוסיפו עוד כמה אימות קריאה אם אתן נמצאות בגרמניה ואומרות את זה באי. החורד הלך, הסמוטריץ' הלך, הביבק הלך, כולם לקחו ועשו את ההחלטה הרבה יותר פשוטה. את כולנו הם זרקו לפח ואמרו את זה אפשר לשרוף. מה אתם רבים אחד עם השני, הם מטומטמים, תריבו אחרי שתנצחו את המלחמה. לא, באמת! כמה אפשר? כמה אפשר לשמוע לא? אפשר לשמוע הרבה לא. Trust me, אני על במה. כל מי שאי פעם עבד על במה יודע 99% מהזמן, מה אתה שומע? לא. לא. אז אני מוכנה לשמוע לא. אני לא מוכנה לשמוע על איחוד מאבקים. כי נכון, כל המאבקים שווים, לכן אמרתי, זה המאבק הוא לא על פונדקאות. אבל משום מקום מה שמדברים איתי על איחוד מאבקים, ועל זה מתאים, זה לא מתאים, זה מתאים. למה תמיד יוצא שהאג'נדה של שוויון זכויות היא זאת שצריכה לפנות את עצמה לטובת מאבק אחר? אני לא יודעת למה. אנחנו לא שווים? אנחנו לא? באמת? שווים. או, אני חושבת שאנחנו שווים. אז כן. כל המאבקים חשובים, תתמקדו אבל עכשיו סוף סוף פעם אחת for Christ's sake ואני יודעת, אני הכרתי אותו אישית. מי אתם חושבים לצלב אותו? for Christ's sake, פעם אחת תגידו, הפעם תורי, הפעם מגיע לי, אוקיי? כי אנחנו כל כך רגילים לשאול, אבל מה בקשר להם? What about the poor people? What about the Palestinians? What about the... And what about... Bitches! What the fuck about us? Manifest.
trust, but what about us? We got these!